תנו, הנה מה שאומר הבוקר גדעון סער על שותפתו לקואליציה הנוכחית עדיין, איילת שקד. כל אדם שיצביע לאיילת שקד יודע שהיא תלך עם ביבי, והיא חתרה גם עד היום האחרון לפני פיזור הכנסת להקמת ממשלה בראשות נתניהו. זו דעתה, וזו דעה לגיטימית, לפי דעתי שגויה, אבל לגיטימית. ואחרי הדברים האלה, שקד עונה לסער, למה אתה ניהלת מסע ומתן עם אנשי נתניהו במשך מספר שבועות? אם זה כל כך מפריע לך ושקד עוקץ בחזרה, זאת אומרת, צער עוקץ בחזרה, גברת שקד, עמדתי במבחן שאף פוליטיקאי לא עמד בו. את יודעת היטב, כמי שפעלה לשכנע אותי לכהן כראש ממשלה ראשון ברוטציה עם נתניהו. הבאנו פופקורן לאירוע, כי זה רק התחיל לפי דעתי, לא? זה היה ברור שכל היחסים הטובים, הם יהיו טובים כל עוד יש אינטרס מסוים של לשבת ביחד. עכשיו זה טבעי. כבר? הקואליציה התפרקה. כל אחד צריך לקושש קולות. זה רק התחלה, זה לא רק ביניהם. אין הרבה קולות, יש הרבה, יותר מפלגות מאשר זה. אז זה, אנחנו נראה לפיד מול גנץ וכאלה. ונראה את העבודה מול... את מפלגת העבודה גם מתגוששת על זה. אז זו רק ההתחלה, את אומרת. על זה נאמר, זוהי רק ההתחלה. אני חושב שזה יותר מזה, כי מריחים איפה החוליה החלשה, מריחים את הדם, והחוליה הכי חלשה כרגע זה איילת שקד. איילת שקד בקושי עוברת את אחוז החסימה, אפשר לשתות ממנה את המנדטים, וכולם רוצים לשתות ממנה את המנדטים, ולכן ההתנפלות גם מימין וגם מהקואליציה על איילת שקד. איילת שקד אין לה קהל, ולכן אין לה שום סיכוי לעבור את אחוז החסימה. והקרבות יהיו קרבות, אבל אין לה, לדעתי זה כמעט חסר סיכוי, והיא... חוליה חלשה. היא לא חוליה חלשה, היא חוליה לא קיימת. היא תפרוש בסוף לפי דעתך? היא שרופה בימין והיא שרופה בשמאל. כן, אתה עושה כן קובי, היא תפרוש? אני אגיד מה אני חושב שהיא צריכה. היא צריכה לפרוש, לקחת פסק זמן, והיא בחורה מאוד מאוד צעירה כמו בנט, ולחזור בעתיד. אני, עוד פעם, מההסתכלות שלי, אני לא רואה אותה, גם לא מצליחה לעבור את אחוז החסימה, גם לא מצליחה לעשות אפילו איזשהו חיבור טכני עם מישהו אחר על מנת לנסות לעבור את אחוז החסימה. היא הגיעה לאיזשהו מצב שהוא בלתי רגיל בפוליטיקה, שמשני הצדדים פשוט לא רוצים הנה, אותה. יש חיבור דווקא. יש חיבור? יש איזה סוג של חיבור שיכול להיות. עם מי? אם סער ילך לגנץ. אין... רגע, חיים, תרשה להשלים את המילה בבקשה. אחר כך תחלוק עליי עד הערב. אם סער הולך לגנץ. לגנץ, דרך ארץ קוראים להם? כן, הנדל והאוזר. שאין להם כל כך מעמד ציבורי אולי יותר להנדל, גדול, אז הם אולי יחברו לשקד, יש דיבור כזה. וביחד לא יעברו את אחוז חסימה. כן, אני לא חולקת עליך. וביחד הם לא יעברו את אחוז חסימה, כי אין להם קהל. זה לא יפה, זה לא יפה. לא, זה לא יפה מה שאנחנו עושים פה. לא, אני אומר את זה, אני בניגוד לשרון, הבוקר אמרתי לו, אני אומר את זה בצער. אבל זה אמירה ריאלית. אבל זה המצב, אין לי. טוב, תראו מה אומר הבוקר. אני בחמת זה אומר איזה כיף שזה קורה. חבר הכנסת יואב קיש על איילת שקד. אני לא מאמין לה למילה, אישה מסוכנת. כן. שקד, אישה מסוכנת. אישה מסוכנת, לא מאמין לה למילה. היא אגואיסטית, בלי אידיאולוגיה, עושה כל מה שהיא רוצה רק בשביל הכיסא שלה, לא מאמין לה, לא סומך עליה, לא יסמוך עליה לעולם, ולכן כל איש ימין שחושב להצביע לה, עושה טעות קשה ומעביר את קולו לאחים המוסלמים. ככה זה, מי שמפנה עורף לאידיאולוגיה שלו, ומפר את כל ההבטחות הבחירות שלו, מאבד את הבייס שלו, ומאבד את הקהל שלו, ובסוף זה סופו של פוליטיקאי שאין לו כבוד לרבע מילה שלו. זה הסיפור בעיניי, אם יורשה לי. אבל היא לא היחידה, בוא נעבור, תכף אתה תראה על כל ההבטחות של לפיד, שאפר אותם ברגל גסה, ואחרים גם כן. ולכן... לא, מה שאתה רואה בפרומטר זה בוא נזכר בכמה מההבטחות שלה בקשר ללפיד. לא, אבל אני זוכר, אבל אני יכול להביא לך גם הבטחות של לפיד לגבי מה הוא יעשה והוא לא יעשה. אז בוא קודם נראה את ההבטחות שלה. אבל זה לא חשוב. בכל זאת. כי היא לא תעבור את החוץ. בכל זאת. לפיד לא יהיה ראש ממשלה בישראל, זו אגדה אורבנית של נתניהו, שהוא משתמש באגדה הזו לצורכי הקמפיין שלו. אתם לא יכולים להיות שרים בממשלתו של יאיר לפיד? שנייה, ולהפחדה של הציבור הימני. יאיר לפיד לא יהיה ראש ממשלה... ואתם לא תהיו שרים בממשלתו? תקשיב, אני אומרת, יאיר לפיד לא יהיה ראש ממשלה במדינת ישראל. אנחנו לא נשב בממשלה תחת יאיר לפיד. אני אומרת דבר ברור. לפיד לא יהיה ראש ממשלה במדינת ישראל. אני גם אומרת שזה, באמת, זה תעמולה של נתניהו משתמש בה לצרכים שלו.
אני רואה את הילד עכשיו, אני חושב באמת, המוצא הכי נכון מבחינת המוצא של כבוד, זה לפרוש ולא לרוץ כרגע. כי, ואני חושב שגם מבינים את זה בקואליציה וגם מבינים את זה באופוזיציה, אף אחד לא צריך אותה היום, היא לא נכס, היא נטל, ולכן אם היא רוצה לחשב ואולי לרוץ לפוליטיקה פעם, היא צריכה לא לבייש את עצמה עכשיו ולא לרוץ. איתמר, כן? תראה את החיים, כן? איזה הפכפכים הם. הייתה לה הזדמנות מטורפת לגזור קופון אדיר פוליטי, והיא רצתה את זה. הסופר מגה-סטאר של הימין עד לפני שנה ומשהו. אני זוכר שהסתובבתי איתה בגבעת שמואל, אי אפשר היה להתקרב אליה מרוב ההתנפלות של האנשים שנצלמים. אמרנו, אם היא תהיה ה-61, השמיים מגבול. והיא היססה, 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 והיא נמצאת איפה שהיא נמצאת. שרון, אני רק אגיד לך לגבי העניין של שינוי הבטחות בחירות. אתה יכול לשנות הבטחת בחירות אם יש לך מספיק כוח פוליטי. כי אם אתה מצליח לצבור מספיק מנדטים, ובזכות זה אתה אחר כך, בגלל שינוי של הבטחת בחירות, מגיע לשלטון, הציבור שלך לא נותר לך. בנט הגיע לשלטון ונטרו לו, והוא נמחק. כי היה לו בסיס פוליטי קטן מאוד, זה בגלל זה. למדנו שיש הבדל בין הבטחה לבין הונאה מראש, שאתה שותף לה ויודע אותה מראש. זה הבדל עצום ואטומי. הוא לא היחיד שהיה בהונאה במשלה. איתמר פליישמן מצטרף אלינו לשעבר יועצו של בנט, מה שלומך? היי שרון, מה קורה? אני בסדר, אז מצד אחד קיש, מצד שני שר, נגד שקד ולהפך, רק איפה הפופקורן אני שואל? כן, אני חושב שנצטרך להצטייד בהרבה מאוד פופקורן לקראת החודשים הקרובים. אתה יודע, כל האירוע הזה נראה כאילו הוא מתואם בין המחנות היריבים פה בפוליטיקה. במהות אני לא רואה שיקרה עם זה משהו אמיתי חוץ מתעמולה בחירות. אבל אין לה באמת בית פוליטי, זה די ברור, והיא חוטפת עכשיו מכל הכיוונים, וזה לא במקרה כנראה, לא? מה אתה חושב? כן, ואני חושב שזה רק ההתחלה, כי כולנו יודעים מה יקרה ברגע שהיא תגיד שהיא תלך לשבת תחת נתניהו, ואז יפתחו עליה שערי הגיהנום, והיא תבין מה זה אומר באמת לחטוף. ואיך לחטוף, היא מבינה את זה, היא ראתה את זה קודם על אנשים שהיו איתה במפלגה, ראתה את זה על עצמה, עד שהיא עשתה את התהליך הזה של ממשלת השינוי. אם אתה שואל אותי, זה יהיה התרחיש שמועדף לפחות מבחינת בידור, כי יהיה מאוד מעניין לראות אותם מתהפכים עליה. הנה תמונה מהיום, אגב, היא תפרוש או שמה, מה היא תעשה בסוף? היא מבינה שאין לה ברירה? אני חושב שזה עדיין רחוק משם, יש לה עדיין ביד כמה קלפים, כמו הכסף של המפלגה, או איזושהי רשימה שיכולה לרוץ איתה, אולי לכפות מעבר של אחוז החסימה, ואז להיות סוג של לשון מאזניים כזאת. זה נראה קלוש, אבל זה אפשרי. חיים רמון אמר לי בבוקר ברדיו, הוא לא רואה את המצביעים, לא מפה ולא משם, ויש לו הרבה ניסיון פוליטי. כן, אין כל כך הרבה מצביעים, אבל יש לו אפשרויות לעשות חיבורים בגלל הכסף, ובגלל שיש כל מיני גורמים שהם כרגע מסתובבים בתוך המערכת הפוליטית, כאילו הם בלוני אליום, אין להם בסיס, אין להם מפלגה. ומפלגות שרוצות להבטיח מעבר של אחוז החסימה, אז עוד לא הייתי מספיד אותה, אבל זה לא נראה מבטיח במיוחד, בוא נגיד ככה. אז ככה ששלשום היא כתבה חמשיר פרידה מאוד חמים לבנט. אתה רואה אותה אומרת הפעם שהיא הולכת רק עם נתניהו ומישהו קונה את זה 100%? לא, אנחנו באמת חיים בשבוע האחרון בתוך קומדיה רומנטית שכתובה גרוע מאוד מאוד. ראינו גם את בנט ולפיד עם החיבוקים והפוצי והמוצי, והיא עכשיו כותבת לו שיר בחרוזים, כאילו אנחנו במסיבת סיום בגן. תמיד כשזה נראה ככה, תדע שזה לא אמיתי, ומשהו קורה באמת מאחורי הקלעים, כמו שאנחנו רואים עם בנט ולפיד בהם ממש שתיים האחרונות. וגם היא לא ממש מתה על מה שקרה עם בנט, אולי גם לא ממש מתה עליו ברמה האישית. לא מתרגש מזה. אם אני רוצה, אני אלך לקנות כרטיס למיניונים. אין לי צורך בסרט המזויף הזה. אוקיי, פליישמן, תודה רבה, תודה. תודה רבה, שרון. תענו כאן.